כן. או לקף וו תמוז תפשין עין דלד פרשת מסעי אלה מסעי בני ישראל אשר יסיעו מארץ מצרים לסבאותם ביד משה ואהרון. יפה. פסוקים טובים קצרים. כן, נכון. עכשיו כתוב ככה, ויכתוב משה את מוסעיהם למסעיהם, על פי אדוני. ואלה מסעיהם למוסעיהם. זה אחד מהפסוקים הקשים בשבילי, בכל התורה כולה. שוב פעם, ויכתוב משה את מוסעיהם למסעיהם, על פי אדוני. וכתוב, ואלה מסעיהם למוסעיהם. אני פשוט לא מבין את הפסוק. למה קודם כל את מוסעיהם למסעיהם ואחר כך מסעיהם למוסעיהם? כן, מה השינוי הזה בסדר? אני אומר את האמת, אני לעולם לא הבנתי את הפסוק ולעולם התקשיתי. היום ראיתי בספר מלאכת מחשבת של רבי משה חפץ. רבי משה חפץ, אחד מגדולי חכמנו, הספר, מור אבא נתן לי ספר, אני לא יודע אם זה ספר ידוע בכלל, אבל יש הרבה ספרים שקיבלתי ממור אבא שלא ידועים, אז זה אחד מהם, לפני 300 שנה פלוס מינוס. אז הוא נותן הסבר, הוא נתן לי השראה להבין את הפסוק. ויכתוב משה את מוסעיהם למסעיהם על פי אדוני. הכוונה היא שכבר קראנו בספר שמות ובספר במדבר. כבר קראנו את המקומות שבני ישראל היו שם. למה? משה רבנו כתב את זה. כשמשה רבנו כתב למשל קברות התאווה, אז היה כתוב איפה היו. טוב, אז ויכתוב משה את מוסעיהם למסעיהם על פי אדוני. הוא כבר כתב. ואלה מסעיהם למוסעיהם. מה הפירוש? העניינו ככה. יש בספר במדבר הרבה מקומות שמופיעים שבני ישראל היו שם. אבל לא מופיע שם רשימה מלאה. פה, בפרשת מסעיה, יש רשימה מלאה. כל המקומות. מה מופיע בספר שמות או בספר במדבר, ומה חסר? יש דברים חסרים, נכון? אז אומר ככה, אומר רבי משה חפץ ככה, בשמות במדבר מופיע שמות של מקומות שבני ישראל היו שם שקרה משהו חשוב. כן? למשל, בני ישראל הגיעו למראה ולא היה להם מים. וקרה נס, וימתקו המים, שם, שם, לא, חוק ומשפע, ושם ניסעו. אז זה מופיע. למשל, בני ישראל באו מדבר סיני, זה דבר חשוב מאוד. אז מופיע. כן, יש מעשה של קברות התאווה, מופיע. אבל מקומות שלא קרה משהו, כן, מקומות שלא קרה משהו, לא מופיע. נכון. אבל פה, בפרשת מסעי הכל, רשימה מלאה. אז עכשיו אנחנו יכולים לדייק. יש מוסעיהם למסעיהם. מה זה מסע? למשל, כתוב למסע העדה, שהשופר הוא חסור למסע העדה. מסע, כלומר, יש משהו שמנחה אותך. כן? ויסע אותם, עמוד הענן. אז יש משהו שמסיע אותם, מבחוץ. כן? יש איזו השכחה מסוימת. ויש מוצא. מוצא זה פיזי, יסיעות השבת, שתיים שנבא. משהו יוצא מרשות היחיד, לרשות הרבים. מה ההבדל בין מסע ומוסע? מוסע, כפי שאמרתי, שמבחינה פיזית, הטלפון עכשיו מהשולחן, יוצא מהשולחן והולך לכיסא. מסע זה דבר שיש השכחה מסוימת. יש פה איזה משהו שמדריך. עכשיו מבינים. כשמשה רבנו כתב את הדברים האלה, ויכתוב משה את מוסעיהם למסעיהם, הוא כתב אותם מוצאים
למסעיהם, שיש בהם איזה מסע, איזה יד השם, איזה דבר מיוחד, אין מים לעם, בא משה רבנו מכה בסלע, כולם רואים את זה, אז מביאים את זה. זה משה רבנו כותב. אבל עכשיו משה רבנו יכתוב, ואלה מסעיהם למוצאיהם. הוא יכתוב את כל המוצאים שיש. ולמה? בגלל שבאמת כל אותם מוצאים שאתם אומרים לא היה חשוב, לא קרה כלום שם, אין איזה עניין לדבר עליו, כולם אלה מסעיהם, כולם מסעיהם. לפעמים יש דברים שקוראים שאנחנו כולם מבינים, על קורח ועדתו. יש דברים קטנים שאחר כך אנחנו מסתכלים ורואים, כן, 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 עכשיו אנחנו מבינים מה שקרה. עכשיו אנחנו מבינים. למשל, בני ישראל בארץ ישראל, יש פה כל מיני דברים שקורים לכאורה שלא עזרו לנו. אני אומר, דוגמה אחת, התהליך שלום הכוזב הזה. יש אנשים שהבינו מלכתחילה שזה דבר שלא יביא תועלת. לא יביא טוב. אבל יש אנשים, והרבה אנשים, הבינו, סליחה, חשבו שכן, זה יביא לטובה, זה יביא. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו איזה משהו, שלכאורה אין פה איזה עניין, אין פה איזה... אבל בסוף מתחילים להסתכל מאחורה ואומרים רק שנייה, כן, עכשיו אני מבין, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לעם ישראל מי הם הגויים, שבאמת לא רוצים שלום, שבאמת רוצים ככה וככה. כל הדברים האלה, הכל זה מסעות, הכל זה השכחה פרטית. הקדוש ברוך הוא מסיע את בני ישראל ממוצא אחד למוצא שני, מה שהוא רוצה שנגיע לנקודה המיוחלת, שזה ארץ ישראל. יהי רצון שכל הזמן נראה את המסע, איך הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, שנבין שדברים לא קורים סתם ככה. הכל יש פה מנקודה א' לנקודה ב', יש פה תהליך מסוים שהקדוש ברוך הוא רוצה לקרב את עמו לעבודתו, שנזכה להגיע לבניין בית המקדש, אל המנוחה ואל הנחלה במהרה בימינו. אמן. כן יהי רצון. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. זה מסע. כל